טוב, פנינו ימינה לכיוון מצפה מודיעין, מכביש 443, מיד אנחנו פונים ימינה לכיוון החניון אוטובוסי. אחרי שאנחנו פונים ימינה, לפני שאתה עובר מתחת לגשר, יש לך פנייה שמאלה. לפני שאנחנו מגיעים לרמזור וגשר, יש פנייה שמאלה לכיוון השטח, אותה אנחנו לוקחים. נוסעים עם השביל הזה. נוסעים עם השביל הזה, זה שביל שהוא נוסע, שממנחה יש את כביש 443. נוסעים 200 מטר בדיוק, יש לנו פיצול. לוקחים את הצד השמאלי. נוסעים משהו עוד כמו 200 מטר. ולוקחים פנייה, יש פה שלט שרשום לכיוון חניוני הקהילות. לוקחים את הפנייה הזו שמאלה. הנה נקודת המפגש.